Ça va, peut-être pas? Non, c'est ton mari. Non. Ah, t'es où? מה הבעיה? מה? שטח שלי זה בבר במחסון. יש שם מחסון. הקיבוץ הוא שלך? לא, סליחה, יכולה לצאת. מה אתם כל כך בלחץ? אני אצא עוד שנייה. לפחות אל תתביישו במה שאתם עושים, תהיו גאים, לא? האמת היא שיש לכם ממה להתבייש, זו האמת. ולא סתם אתם מפחדים, אבל כולם מצולמים, בכל מקום. כבר הכל יצא, זה בסדר. אנחנו לא מחכים לאישור שלכם. לוקחים תינוקות מהאימהות שלהם, איזה בסה, בסה. איזה קרמה רעה. לקחת תינוקות מהאימהות בשביל חלב מציצים שלא של אימא שלך. איך אתה לא מתבייש? תכלס אתה מתבייש, אני יודעת שאתה מתבייש, ואתה גם מפחד, אחרת לא היית פה. אתה יודע, הייתי מצולמת כל כך הרבה, זה לא כזה מטריד אותי. 24 שעות ביממה. הוא יוריד את הדברים למחשב ונצא. אי אפשר לפספס כזה דבר. לראות תינוקות בצד אחד ואימהות בצד אחר, זה חייב לצאת. כולם ידעו במה הם לוקחים חלק. כולם ידעו. ואתם תפשטו את הרגל אחד אחד. בוודאי. לא כל עבודה מכבדת בעליה. עבודה שלך לא מכבדת אותך.